חזק וברוך לרב. טוב, אנחנו בעזרת השם נמתין שאבא יחזור. שיבה שופטנו כבראשונה, תכוונו בתפילה, אם תתפללו טוב, יש בחור ישלח כוחות, ישלח דברו וירפאם. וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני אדוני, ויירא אל אברהם, אל יצחק וליעקב ואל שדי, ושמי אדוני, לא נדעת אליהם. וגם הקימותי וכו'. אם שמתם לב, פרשה שעברה, כל הפסוקים התחילו בוו. יש איזה כמה בודדים, 58 ראשונים, כולם וו. גם פרשה הזאת, כל הפסוקים, חוץ מזה 10, משהו כזה, וו. כל הפסוקים של הגאולה, וו. סתם ככה, רוב פסוקי התורה מתחילים בוו. מגילת רות, נכון. למה? אז זה אמרנו שבוע שעבר, ואלה מוסיף, הוו מוסיף על עניין ראשון, כמו ואלה משפטים. אלו מסיני, אפילו מסיני, אמרנו גם פה. שמות בני ישראל, ממי זה? מאברהם, יצחק ויעקב. זה המשך של אברהם, יצחק ויעקב. אז גם פה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה בא וצעק לקדוש ברוך הוא, ועצה לו יצלת, אמר לו, תרגע, אני השם. מה אתה דואג? אני פה הבעל הבית, אין פה אף אחד אחר. וגם הקימותי את בריתי, ואברהם, יצחק ויעקב, זה המשך של עם ישראל. אנחנו חייבים לגאול את עם ישראל. ידוע גם, כתוב על יעקב אבינו, שהוא כתוב כמה פעמים מוזכר בוו, 5 פעמים, נכון? 5 ווים לקח יעקב אבינו. ממי הוא לקח את זה? אליהו הנביא. אליהו הנביא כתוב אליה חסר. 5, ולכן צריכים לקרוא שמות בברית, תקראו אליהו, לא אליה. אליה זה חסר וו, זה יש לו משקון. אצל מי? אצל יעקב אבינו. ויעקב אבינו, עד שהגאל את ישראל, קח לו את הוווים. יש על זה הרבה סודות, ויציב, ונכון, יש שם 15 וווים גם. וגם מה כתוב שם בסוף? גם, צור יעקב, מגן אישנו. אנחנו, יש לנו את הוו הזה עדיין אצל יעקב. אנחנו לא דואגים. יש פה עירבון. העירבון זה הוו. טוב, אז אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אני השם. אז המדרש אומר, דבר פשוט, הרי משה רבנו צעק ואמר, הצלו הצלת, מה, איך משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא בטענה? הרי הקדוש ברוך הוא אומר לו מפורש, שמלך מצרים, ואני ידעתי, כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך, הוא לא ייתן לכם ללכת. אז מה אתה צועק? אז משה רבנו יכול להגיד, בסדר, לא ייתן להלוך, אבל למה שיהיה יותר גרוע? זו הטענה של משה. שרבנו בא ואומר, לא שחרר אותנו, בסדר, לא שחרר. אבל למה נהיה יותר גרוע לעם? למה נהיה להם עכשיו יותר צער, יותר צרות? אז יש ברוך הוא אומר למשה, אני השם. איך דיבר איתו בהתחלה? הוא ידבר, תמיד דיבור זה דבר קשה, נכון? דיבור זה מידת הדין. דיבור זה דבר שהוא לא דבר רגיל. דבר קשה. וידבר, אבל למה? כי כתוב שמידת הדין רצה לפגוע במשה רבנו, שהוא מדבר לקדוש ברוך הוא בכזאת, דבר אליו חזק, אמר לו, מה, אצל לא הצלת? אמר לו הקדוש ברוך הוא, וידבר אליהם, משה. ויאמר אליו, אני השם. אחרי זה ויאמר אליו, אני השם. ויאמר זה לשון רכה, ושם השם, לשון של רחמים. אז הוא התחיל איתו, וידבר אלוהים. זה שם של דין ודיבור קשה. מסיים איתו, ויאמר אליו, אני השם, ברחמים. מה העניין? ועכשיו, גם מה הוא מתרץ לו? הוא אומר לו, בשמי, וידבר אל אברהם ויצחק, פרשת וירא. אל אברהם, אל יצחק וליעקב ואל שדי, בשמי אדוני, לא נדעתי להם. מה הכוונה פה שהוא אומר, מזכיר לו את האבות הקדושים, הוא לא מתרץ לו על מה שמשה רבנו בא עם טענה, יצא לו יצלת ונהיה יותר גרוע לעם. איפה התירוץ? זה מוסבר על פי דברי האורח חיים הקדוש, וגם הרבה מחכמי הקבלה כתבו את זה. הרי אנחנו יודעים שיש שם השם, שזה רחמים. שם אלוהים, שזה דין. דיברנו עכשיו, אמרנו את זה. אומר, ומה זה שדי? שדי, אברהם, יצחק ויעקב, ביצחק מוזכר שדי, נכון? ולשדי ברכך, וגם יעקב אומר, שדי ייתן לכם רחמים, נכון? גם ביצחק כתוב, יעקב אומר, ואת שדי ברכך, ואל שדי נראה אליי, ולוז, ויברך אותי.
מה זה שדאי? שדאי, אלוקים אמרנו זה דין. שדאי זה די. מי שאמר לעולמו די, אמר לצורותינו די. אנחנו מכירים די, די מספיק. אז שדאי. ושם השם זה רחמים. האבות הקדושים ידעו שיש דין. יש דין בעולם, השם הרחם, משלמים, עושים תיקונים, תיקונים של האדם הראשון, תיקונים של דור המבול, הפלגה, אבל בסוף לצרות יש פסיק. וזה שנהיה בסוף יותר צער, הם לא ידעו את זה, זה הצרות, איך זה מתחיל? יש את הצעקה והולך ויורד ונגלים, נכון? ככה זה קורה. זה כמו אישה לפני הילדה צועקת, אופ, נגמר. אבל פה זה רק הולך ומחמיר. אז מה קורה? זה דין או רחמים? מה הולך פה? איפה? אומר לו, לא, אברהם יצחק ויעקב ידעו שיש דין ויש פסיק לדין. אבל שמי השם, שיש שם השם בתוך הדין, לא נודעתי להם. זה שיש שילוב של י' כו' עם שם אלוקים, זה לא גילתי לאברהם יצחק ויעקב. זאת אומרת, שיכול להיות צער כזה גדול, אבל הצער הזה דווקא הוא רחמים. זה לא נתפס בשכל. לפעמים אדם סובל, והוא לא יודע שדווקא הסבל הזה עשה לו ישועה גדולה. דווקא הדבר הזה סידר אותו. דווקא הדבר הזה הביא אותו למנוחה ולנחלה. הוא אומר, מה קרה פה לעם ישראל? כמה היה חסר להם? 190 שנה עוד של עבודה. זה, הם לא רואים את הגאולה, הדור הבא, אולי נינים, שהם נהנה, זה קשה. הם לא יראו גאולה. אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? כמעט להם 190 שנה, בשבועיים של עבודה. שם אותם בצינוק. זה כמו תבואו להסיר, תגידו לו, אתה עסקת טיעון, בוא תיקח שבועיים צינוק במקום 20 שנה מאסר. הוא אמר, יאללה, למה לא? איך יוכל לפני כן, עשה זריקות, שזה ישמין, קח איתו ספר, יישב בצינוק, ויאללה. נגמר, אחרי שבועיים עובר, הולך בא מהצ'יק צ'ק. אבל זה לא נקרא שהוא סבל. אבל אם לקחת האסיר שיש לו 20 שנה וישב כבר איזה 10 שנים, אתה בא לתת לו פתאום שבועיים צינוק, ואתה לא אומר לו מה התשובה. הוא אצלו זה פציעה, כבר הוא לא, הוא מתמוטט. אבל אחרי זה התברר לו ששבועיים האלה כיפרו לו על עוד 10 שנים, הוא ישמח, בדיעבד, זה הכי טוב שיכול להיות. אומר אותו דבר פה. לא שברוך הוא אומר לאברהם יצחק ויעקב, אומר למשה רבנו, אברהם יצחק ויעקב, ידעו שיש צער, ויש בסוף די, יש מספיק. אבל זה שהדין הזה הוא רואה עצמו רחמים, שמי השם, מתקבב, כי לא נודעתי להם. לא סיפרתי להם את זה, לכן הדיבור היה בשם, אני מדבר אלוהים, אבל שם השם, זה עכשיו, זה משהו חדש. זה עם עם ישראל, אנחנו מתחילים פה דף חדש, ומהלך חדש קורה פה. לכן, אומר, אור כתב, ביי, לא יודע מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. המדרש אומר, המדרש תנחומה, אומר משהו קצת קשה, אומר, כשמשה רבנו בא להתלונן, מה הוא אומר? שלח נא ואת תשלח. אומר, יש מחילתא דרשב"י. לפני המדרש תנחומא, נגיד, מחילתא דרשב"י. רבי שמעון בר יוחאי, שומע שמאי, יש לו ספר, מחילתא. כמו זוהר, יש מחילתא דרשב"י. אומר, תאר לך שהשם ישמור, יש עכשיו איזה צער. יש עכשיו מלחמה, יש פצועים. או נפל השם הרחם איזה בניין באיזה מקום, השם מתחילים להוציא פצועים. באים למישהו, יש לו אופנוע של הצלה, אומרים לו, בוא תציל. הוא אומר, לא, תתקשרו למדה, תעשו לי טובה, אני לא, תעזבו אותי, אני מי אני שאני אציל? אני כלום, אני קטן, אני לא פרופסור. תביאו, יש פרופסורים, יש אנשים יותר חשובים, הם יצילו. זה הקדוש ברוך הוא בא בטענה למשה רבנו. עם ישראל נמצא פה עכשיו בתוך עבודה זרה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, נמצא פה עכשיו במצב קשה מאוד. יש פה פצועים בדרך, פצועים שוכבים פה בכביש, ואתה בא עם ענבה. אתה אומר, לשלח נא, על שם של בקשה, נא, ויה תשלח. אומר, אז אומר תנחומה, שזה אומר, אני עכשיו יושב פה במידת הדין, אני מכניס אותם, אני השם, אני אכניס אותם לארץ ישראל, ואתה לא מכניס. ישוע מכניס, ומשה לא מכניס. מי מכניס אותם? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אכניס אותם, אני השם, אל תדאג, אני מסדר את העולם, אני הבעל הבית פה. לכן, לפעמים אסור שיהיה ענווה, אתם שומעים? אז אם מגיע לו איזה מצווה ליד, ומכבדים אותו באיזה משהו חשוב, כוס של ברכה, כתוב בגמרא, מי שלא לוקח כוס של ברכה, שם ישמור, מתקצרים ימיו. אלא אם כן, אז היום אומרים שיש כולה,
מה הכולה היום? שאנחנו לא, זה שלוקח את הכוס של הברכה, הוא לא פותר את האחרים בברכת המזון. הוא מברך, כל אחד מברך לעצמו היום. יש עדיין כמה קהילות, יש אצל התימנים, נכון? או יש בכל מיני מקומות, שאחד מברך בכל, מוציא אחרים ידי חובה. יש גם אפילו מנהג בכמה קהילות של אשכנזים, אלה שולחים כמו הגאון מווילנה, ויש אותם פה בעיר העתיקה, ראיתי פעם. הם מבקשים שתעשה את כל הברכה, תוציא אותם ידי חובה. אתה תופס כוס של ברכה, וכוס של ברכה הוא מעיקר הדין, אתם יודעים. אבא בטח הרבה מספר לכם. פעם אחת היה לנו תחרות איתו, באיזה מקום, הוא תמיד, איפה שיש זימון, הוציא כוס של ברכה. אז היינו פעם באיזה, לפני הרבה שנים, אולי 15 שנה, 20 שנה, באיזה פארק בחול המועד. אכלו שם, לא יודע מה, מצות וזה, ואינו כמה חבר'ה. באנו לברך ברכת המזון, אמרנו זהו, שב, ככה אמרו, אין לו כוס של ברכה. ככה כל אחד לעצמו. עשה עצמו כלא שומע, עושים כולם מים אחרונים. פתאום בוטח את התיק הקטן, מוציא בקבוק, אתם מכירים, הקטנים האלה, עם כוס קטנה, בדיוק שהוא, שפך, חבוד. עשה זימון. מה, מה אין? כוס של ברכה זה, אומר, זה כמו אלף פעמים, עליית שישי. זה תיקון היסוד, בפרט עכשיו בימי השובבים. אל תוותרו, בשבת, יושבים שלושה אנשים, לא לוותר על כוס של ברכה. אפילו בסעודה שלישית. רוצים לאלה שמפחדים, שירו את זה להבדלה, אבל כוס של ברכה תמיד שיחול ברכה על הכוס. נכון? לא מבטרים. שם אתה עושה זימון על כוס? כן? מה היום תעשה? אז זהו. אז זה, אז טוב, בואו נחזור לעניין. ועוד דבר. וידבר אלוהי, כתוב, אומר המדרש. רבי שמעון בר יוחאי אומר, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אני נאמן לשלם מה שאמרתי ליעקב. והיה זרעך כעפר הארץ. ועכשיו השעת חוקה, והשעה מבועלת. אין הרבה זמן. כי כתוב, שאם היו מתעכבים עוד קצת במצרים, שם הרחם היו נכנסים למתת שערי טומאה. ויש מהלך. ברגע שמגיע הזמן, אי אפשר לדחות את הקץ, ואי אפשר גם לדחוק את הקץ. הגיע עכשיו הזמן, הקדוש ברוך הוא מסדר את העניינים. לפעמים רואים שמגיע השעה, אל תעכב. לא לעכב, לא לדחות את השעה ולא לדחוק את השעה. לא לדחות את השעה, אסור. לכן תוציא, אל תגיד לי שלח למילה, תשלח. ישר בוא תעשה את הישועה. ועוד דבר, כתוב שמה, יש מחלוקת בתנאים. כל אחד אומר, מה הקדוש ברוך הוא טובה ממשה רבנו? מה הטענה שלו? למה הוא אומר לו וידבר? באיזה לשון? רבי יוסי אומר, אתה עכשיו מסתכל על ענווה, אבל מה קורה עם עם ישראל במצרים? כל רגע שעובר, האנשים עובדים עבודה זרה. הרי מידת הדין אמרה, מה עלה לו עובדי עבודה זרה? אף אלו עובדי עבודה זרה. והרי חזקאל הנביא אומר, ובגידולי מצרים אל תתמאו. ויאמרו בי ולא אהבו שמוע. אומר, והרי אני עושה עמהם, כתוב, ואהבו שמי הגדול, שלא יתחלל בין הגויים. כתוב, פסוק אומר בחזקאל, ואס למען שמי, בלתי החל לעיני הגויים אשר נודעתי עליהם לעיניהם. אז אומר, הרי כל רגע שאתה משאיר יהודי שיכול לעשות אבון, אבון השם הרחם, נכלל עליך. מה נענה אנחנו היום? אנחנו יכולים להציל המון יהודים היום, בכל מיני איסורים. מדבר מעבודה זרה, מהכל. מגילו הראיות, משפיכו דמים, ממה לא אפשר להציל יהודים היום. שרם ישראל. רק הולכים מדברים איתם, שומעים. אנשים שומעים היום. אז צריך להוציא כמה שיותר ממתת שערי טומאה, לא לחכות. משיח בפתח, יש לנו אנחנו, כך אנחנו, הציבור הספרדי, יכולים לזכות הרבים. אין יהודי שלא יכול לקרב יהודי אחר. או ייתן לו ספר, או במילה טובה, אפילו מספיק שיגיד לו שבת שלום. שבת שלום, שאתה אומר ליהודי שהוא לא שומר שבת, עושה לו הרבה. אמר לנו פעם יהודי, אחד שהוא חזר בתשובה, לא היה לנעים, פשוט, היה שומע שבת שלום, שבת שלום. הוא אומר, בסוף לא נעים, מזים אותו לבית הכנסת להשלים עשירי, מגיע. עוד שבת, עוד שבת, בסוף התחבר, נכנס לזה, בלי הרבה. מספיק, הערת פנים. לבין שיניים, מלבין שיניים מחלב, עדיף ממשקה הוא חלב. אז לכן, לא להשליך את עם ישראל.
כי כל רגע שנמצאים בתומעה, נמצאים בתוך גילולי עבודה זרה. לכן זה אומר רבי יוסי. רבי טרפון אומר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רואים אם ישראל ינתם ביד עמון ומואב, מדיין ועמלק. אבל אני, יש לי שבועה שאני לא ואס למען שמי. אני כתוב כי יד על כסייה, מלחמה לאדוני בעמלק. אני לא נותן שעם ישראל ליפול בין האומות. למה? כי מנדת הדין מה רוצה? יש יצר הרע, סתרה אחרה. שלהם כמה שיותר לסחוף קדושה מעם ישראל. כבר סחבו לתוך היור את הילדים וזרקו ועשו את כל הצרות שאפשר בעולם. רוצים להמשיך לעשות עוד צרות ועוד צער. אז עכשיו צריכים כמה שיותר מהר לברוח. כשמגיע הישועה, נמלטים. ולכן זה הטענה שהיה לקדוש ברוך הוא על משה רבנו. הוא אומר, אל תגיד, שלח נא ביד תשלח. טוב, אחר כך, משה רבנו אומר, לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מעריך, אומר, וגם אני שמעתי את נהגת בני ישראל, לכן אמור לבני ישראל, לך תגיד להם, אני השם, והוצאתי אתכם מתחת צבלות מצרים. הקדוש ברוך הוא שלח אותו עם ארבע לשונות, והוצאתי אתכם מתחת צבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם. בהתחלה זה סבל, אני מוציא אתכם מהסבל. אחרי זה אני מוציא, זה כמו שאתה צעקת. מה צעקת? עכשיו נהיה יותר סבל. דבר ראשון, מוציא את הסבל, אל תדאג. מוציא אתכם מהעבודה. אז נראה, מה זה סבל בעבודה? עבודה זה סבל. אלא מה? אני אציל אתכם מהסבל של העבודה, הפיזי. ואני אציל אתכם מעבודתם. מה זה עבודתם? עבודה זרה של מצרים. אני אציל את עם ישראל מעבודה זרה של מצרים. ואז אחרי שאני מציל אתכם מהעבודה של מצרים, מתאומת מצרים, וגאלתי אתכם. בזרוע נטויה. יש כבר גאולה. ושפטים גדולים. יש פה גאולה, והגאולה תהיה עם גאולה, עם סימנים. יש גאולה בלי סימנים. חטפו מישהו, באים, עושים אמבוש, חוטפים אותו בחזרה. בסדר? זה יכול להיות. מצילים, גונבים אותו באמצע הלילה. אומר, לא, פה אני גונב, מוציא אתכם, ואני משאיר צלקות למצרים. משאיר להם כמה סתירות, שיזכרו את זה עד היום. אנחנו יושבים בליל הסדר וזוכרים כל פעם את האמבוש שעשו במצרים. ואחרי זה מה אומר? אחרי שאני מוציא אתכם ואני גואל אתכם, אני כבר מביא אתכם להר סיני ולקחתי. מה זה הלקיחה הזאת? מלשון קידושים. כי ייקח איש, אישה. איך לוקח אותה? עם קידושים, כסף שאתה רובה. אבל אותו דבר אני אעשה לכם, אני אקח אתכם אחרי 50 יום, אתם תקבלו קידושים ותעמדו ליד הר סיני. אבל זה עדיין לא מספיק. יש הרבה יהודים שומרים תורה ומצוות, אבל איפה הם נמצאים? בברוקלין, באיפה עוד? כל מיני מקומות, מנהטן, טוב, אבל יש מלא בפריז, יושבים, משום עכשיו לומדים תורה בכל מיני מקומות בעולם. יש ישיבה אפילו בכפריסין, אתם יודעים? כל מקום יש ישיבות, ויש צדיקים, ויושבים, אבל זה לא מספיק, זה לא הסוף. הסוף זה העיקר, והבאתי אתכם אל הארץ. אז יש לנו והוצאתי, והצלתי, והגאלתי, ולקחתי, הסוף והבאתי. זה הכוס האחרונה, זה חמישה. אז הבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי. אז מה אנחנו רואים פה? שהעיקר זה תורה, לקוחים, שקדוש ברוך הוא מקדש אותנו, אבל איפה התורה? הם בארץ ישראל. תורה בחוץ לארץ, אמרנו זה פחות שווה. מצוות בחוץ לארץ, פחות שווים. לא שווים כמו המצוות בארץ ישראל. ועוד דבר. היה גם ארבעה גזרות, וכנגדם היה ארבעה מעשים שעם ישראל עשה במצרים, שלא התבלבל עם המצרים. אמרנו ארבע גזרות, גזרה ראשונה, הרי מסכנות. אחרי זה הכל הבן הילוד, היורת השליחו. והיה לנו עוד גזרת עבודה קשה, אמרנו, המתת סחרים והשלחת סחרים ליור, וגם הגזרה האחרונה הייתה הכי קשה, לא לתת תבן לעם. אתם תמציאו גם את החומר. אז יש לנו ארבעה, וזה עכשיו, היה לנו ארבעה ישועות במכה. אפשר לגדל סחרים, לא צריך לזרוק אותם ליאור. אין עבודה ולא צריך גם תבן לעבודה, כן? הכל מסתדר. אז זה נאמר כוס ישועות, לכן יש לנו ארבעה כוסות בליל הסדר. כל ליל הסדר, למעשה מתברר, כל האגדות של פסח, תקחו את האגדות של פסח, זה הספר שנכתב הכי הרבה בתבל. הכי הרבה ספרים שהודפסו, פירוש
להגדה של פסח. אתם יודעים, היה אחד, הכרתי אותו, מאיר בניהו, היה בן של הרב יצחק ניסים, אתה אותו רבי שמעון. הוא היה גר ברחביה, הוא לא התחתן, מסכן. היה יושב כל היום באוניברסיטה העברית, אף אחד אמר, אני זוכר, אמר לאבא, יש לי, ארון, 50,000 אגדות של פסח. 50,000 הוצאות שונות וכל מיני, לא חסר. אז הכי הרבה פירושים יש, על מה? האגדה של פסח. הכי הרבה דפוסים, הכי הרבה שפות. וכל שפה יש, יש לכורדים, יש להם. היום אומרים את זה גם, נכון? שמי, שמי. היית אומר אגדה בפרסית? אומרים? כן. הכל. אז היום אומרים הכל, אפילו פורטוגזית אתה אומר, נכון? גם. אז הכל, אז זה ספר שיש אותו הכי הרבה, וזה פה בפרשה שלנו. אז לכן, כל הפירושים שתרצו, יש אותם, זה הכי הרבה, זה על הפרשה. אנחנו נלמד מה שאפשר. עוד דבר, כתוב, אחרי זה הקדוש ברוך הוא ממשיך ואומר לו, ומשה רבנו בא, משה רבנו בא וידבר כן אל בני ישראל, ולא שמעו אל משה, וקוצר רוח, ועבודה קשה. אומר המחילתא גם, שואל, מה? אדם בא ואומרים לו, תשמע, נולד לך בן. מה קרה? הוא ממשיך לעבוד, נגיד הוא עוסק, הוא באמצע המקדחה, מקודח, הוא נולד לך בן, ורגע ממשיך לקדוח. ואומרים לו, אדוני, הרווחת בפיס, פחות משנה, הרווחת בפיס, אומר, רגע, תנו לי לגמור. הוא מתקשרת אליו, היי, ממפעל הפיס, אבל אין לי זמן, עכשיו אני עייף, תני לי לישון, נדבר מחר. אני לא יכול, תקשרי עוד 5 דקות, אני באמצע משהו. איך זה דבר זה? זה דבר גם פה. מה זה לא שמעו אל משה? מה למה לא שמעו? קוצר, ועוד מיום, קוצר רוח ועבודה קשה. מה, אז תעצרו מהעבודה, אתם שומעים פה בשורה. אלא אומר, מחילתא, תדעו לכם. לא שמעו אל משה, הלב נהיה אטום. כבר, העבודה הזרה של מצרים, כל רגע זה כבר נכנס לשער ה-50, זה הכי קשה שיכול להיות. או טומאה ואו תקשורת. הלב נהיה אפתי. שומעים שהמשיח מגיע? אנשים לא אכפת להם, אומרים, תעזוב, יש לנו מסיבה מחר. אומרים, אנשים, משיח יבוא, אומר, לא, יש לנו בחירות, עוד כמה שנים, רוצים להכניס נציגים, אחרי שנכניס אותם, שיבוא המשיח. קודם אנחנו צריכים לנצח. כל מיני דמיונות כאלה שלא שייכים בכלל. איזה מין דבר זה? איך זה יכול להיות? מקוצר רוח. הוא אומר, יש פסוק, כי את קצרה, יד השם מהושיע. אומר אותו דבר פה, קוצר רוח, לא האמינו, האמינו בקצירת יד, שקדוש ברוך הוא, חס ושלום כביכול, קצרה ידו מלהושיע. ומעבודה קשה, העבודה הכי קשה שיש, זה עבודה זרה. אדם עובד לאבל ולהריק, שלא יועילו ולא יצילו. מאמין בשטויות, עובד עבודה זרה, איך זה יכול להיות? מה הם עבדו במצרים? כתוב, עבדו את התלה. התלה זה המזל. המזל של מצרים היה מזל, תלה. למה? הם הסתכלו על הגלגל, גלגל, מה שעומד בראש הגלגל, זה התלה, אמרו זה ה-number one, מספר אחד, אנחנו משתחווים לתלה. לכן, משה רבנו אומר, איך נסבח, הוא אומר לו פה, איך נסבר את אלוהי מצרים ולא הסכלונו, אנחנו עכשיו רוצים ללכת למדבר, לשחוט את התלה, פה יארגו אותנו. הרי בינינו, אתה יודע שזה שטויות, איך הוא אומר לפרו, אין פה שום כוח בתלה, זה דבר... כבש זה דבר טעים, מי שיודע לבשל כבש? דבר הכי טעים שיכול להיות, כן? עושים אותו טוב, עושים אותו מתוק, עושים אותו אני יודע מה, מרוקאים משלים אותו עם סילן, עם אני יודע מה, עם שמישים, שזיפים. זה לא עכשיו מישהו אכל כבש והכבש טרף אותו. אין דבר כזה, זה לא אלוהה ולא כלום. אז מה הבעיה? אלא מה? עם ישראל גם האמין כבר בתלה. למה? הם אמרו, זה המזל. מצרים עובדים את התלה. והם שולטים על כל העולם. האומה הכי חזקה שהייתה בעולם, הייתה מצרים. למה? כי הם עבדו את התלה, ככה הם אומרים. ואם עובדים את התלה, הוא ראשון המזלות, לא מאמינים בשום כוח. אין. פרעה אומר למשה, לא ידעתי את השם. השם זה הכוחות שיש פה בטבע. השם הרחם. זה לפעמים פוגע בכולם. אנשים מאמינים בשטויות, מאמינים בכל מיני, לא תנחשו ולא תעוננו. כל מיני, אם הוא יעשה ככה, יקרה לו ככה. אם הוא הולך לפה, אז אם זה יפגוש אותו, השם ישמור, זה דברים לא טובים. זה דברים שאסור להאמין בהם. ובא עכשיו המזל הזה של התלה, וזה מזלות. והרי המזלות משפיעים בעולם. אין דבר כזה שהמזל לא משפיע. הוא משפיע. הקדוש ברוך הוא שם את המזל, כדי למזג את העולם, שכל אחד יהיה בטבע שונה.
זה שנולד בטלה לא יהיה דומה לזה שנולד בדגים. הם שני הפכים. זה שנולד בדגים הוא שקט יותר. דגים הם מתחת המים. והטלה הוא קופץ ראשון. לכן בא משה רבנו, איפה הוא היה? הוא נולד בדגים. הוא לא רוצה לדבר, כבד פה, כבד לשון, הוא רוצה להיות בשקט. אמר לו, דווקא אתה הולך את מי להקות? את הטלה. זפחו את הטלה, איפה? במצרים, כמו שנראה בפרשות הבאות. אז אתה דווקא מוציא את עם ישראל ממצרים, ואתה דווקא, אנחנו לא מאמינים בעבודה זרה, אין כזה דבר עבודה זרה. אז הם, עם ישראל, האמינו, הם רואים שזה עובד. כתוב שם בזוהר דברים חמורים. כתוב שם שהיו כותבים לו שם של טומאה לטלה, ושמים לו באוזן, והיו שואלים אותו שאלות, אומרים לו ללכת ליום, זה ירד גשם, מה יהיה מזג אוויר? עולה להם. מה יהיה פה, מה יהיה שמה? מי נצח? טראמפ הזה, היה אומר להם. אז היו מאמינים בטלה, רואים שיש הטלה, יש לו כוח, הוא מדבר, זה השם של טומאה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כל דברים בטלים ומבוטלים. לכן, העבודה הזרה הראשונה זה היה, בוא נראה, מה זה היה? היאור. פרעה האמין, אמר לי יאורי, ואני עשיתי, אני עכשיו שולט, אני כל הכוחות שיש, הם שלי. והיה הרבה כוח ביאור. נראה, למה היה כוח ביאור? כתוב שביאור נפלו, אמרנו את זה שבוע שעבר בשם רבנו הארי, ביאור נפלו כל הנשמות של אדם הראשון, שלא היה להם תיקון, וזה תיקון שובבים. כל השובבים היה בדלטה של הנילוס, בכל החמש אצבעות שלו, שאחד כבר הספיק להתייבש, היה שם הנשמות. ולכן שמו את הארון של יוסף ביאור, ולכן כל הבן היה לא דווקא בן, היאור התשליחו. לכן כל עם ישראל תיקן, והוציאו את כל הנשמות מהיאור. לכן נתהפך היאור הזה לדם. כל הנשמות האלה התבטלו. ופרעה שאב את הכוחות שלו, כוחות הטומאה, מהיאור. אומר, לכן אני שולט על היאור, מי אתה שתגיד לי? לא ידעתי את השם. השם נתן לי פה ממלכה, את היאור, שהתברך, והיאור עלי לרקת רגליו, שיעקב אבינו ברך את היאור. אומר, לא, קדוש ברוך הוא, אין, אין עבודה זרה, אין דבר כזה. דבר ראשון, קח את האלוה של מצרים, תשחט אותו. אבל לפני כן, מה אנחנו עושים? אנחנו מקים את היאור. היאור הפך להיות דם. אז בואו נראה, לפני שהקדוש ברוך הוא מכה את מצרים, אלה ראשי בית אבותם. יש פה, לא כתוב ואלה, שמתם לב? תמיד אומר ואלה שמות בני ישראל, ואלה בא להוסיף. אלה בא לגרוע. את מי הוא בא לגרוע? אלה ראשי בית אבותם, בני ראובן, חנוך, פלוג, איפה פה, מה הגריעות? אלא את מי הוא פסל? יש מדרש לקח טוב אומר, הוא פסל את המצרים. עם ישראל היה מעורב במצרים. הם היו בתוך הברנג'ה של מצרים. כולם ביחד מעורבים. אומר, אדוני, אני עכשיו לוקח דווקא את אלה, ופוסל את כל אלה, סבוטה. את כל הערב רב, את כל הטומאה, את כל העבודה זרה, כל אדם היה לו עבודה זרה בבית, היה לו איזה טלה בויטרינה, איזה משהו, לא, לא. אנחנו עכשיו מדברים, מפרידים. עושים פה הפרדה, וזו עבודה שקשה מאוד להפריד, שברוך הוא עושה את זה בחסד וברחמים. לכן הייתה עבודה במצרים, צריכים לעבוד למצרים, להתאמץ ולהשקיע, כדי לנצל מטומאת מצרים. אבל לכן, טוב, עכשיו בוא נראה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בוא לפרעה, ומה זה זה? תעשה לו דבר ראשון את האותות, את המופתים, את התנין, ואז מתחילים את המכות. הוא לא ימין במופתים שקדוש ברוך הוא עושה לו, וכתוב, המדרש אומר שקדוש ברוך הוא ציפה ורצה שפרעה יחזור בתשובה. יכול להיות, אולי יחזור בתשובה, אבל שראה שלא חזר, כל המהלך של המכות נתן לו את זכות הבחירה. זהו, אין לו כבר זכות בחירה. העונש שלו היה שהוא הכביד את ליבו. לפעמים כתוב שהרע מחלה את עצמו. אדם נהיה רע ונהיה רשע, העונש שלו שהוא יהיה יותר רשע. ונהיה עוד יותר רשע, יהיה עוד יותר רשע. בסוף הרשעות שלו הורגת אותו. זה כמו תיקח להבדיל את ה... תראה כמה שאתה הולך יותר ברשעי ישראל. הם עצמם, קח את בית המשפט העליון, כמה שהם מרשיעים, עושים פסקים נגד זה, עושים פסקים נגד ההיגיון. ובסוף מה הם גורמים? שהעם מתחיל לסנוע אותם. זה מין משוגעים אלה. ועוד יותר, אז הם עוד יותר מרשיעים, ועוד יותר שונים, והם לא מבינים מה קורה, והתקשורת מנסה.
אז אנשים עוד יותר שונאים אותם, ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, זה הרע מחלה את עצמו. כי כמה שאתה מגדיל את הרע, בסוף הוא קם על עצמו והורג אותו. בסוף, אתה מבין? כמה שולחים יותר רע, נהיה עוד יותר רע. לכן, המתה בלה. הוא אומר, אין, יש לו מתה של קדושה, מתה אהרון. זה מתה שאמרנו עליו כמה, מאיפה הוא הגיע המתה הזה. ואז הוא בלה את כל המתות שלה. אין שום טומאה שיכולה לעמוד בפני האמת. הכל מתגמד. ואז אמר לו, תשבור אותי רד ליום. ותזהיר את פרעו, ותגיד לו כך וכך יהיה. אתה, עכשיו פרעו לא מאמין, אומר, מה, אתה תספר לי על היאור? אני הבעלים של היאור. התחיל את המכה עם פרעו. למה? כי פרעו, הוא התחיל, הוא היה הראשון שדן את עם ישראל. הוא הראשון שאמר שכל הבן הילוד היאור, אתה שליחו, הוא התחיל עם היאור. דבר ראשון, תחטוף את המכה עם היאור. הכל היה מידה כנגד מידה. אם נשים לב, כל הפירושים, וגם בגמרות, וגם רבי עקיבא, הכל היה סביב הנקמה של הקדוש ברוך הוא במצרים, זאת אומרת, כי זה מידה כנגד מידה. אז בואו נראה מה היה פה. כתוב. דבר ראשון, אמר לו הקדוש ברוך הוא, נטה ידך. הבעל יוריהם, בעל הגמיהם. ועל כל מקווה מהם, והיו דם, והיה דם בכל ארץ מצרים, בעצים ובאבנים. דבר ראשון יש, תתחיל מהים. אחרי זה תלך באוויר וביבשה. נכון? ככה אומרים, בים, באוויר וביבשה. אז הנה, ים. אחרי זה בעצים אפילו. הים הוציא, העץ, מה העץ מגדל? הוציא איזה רימון. במקום הרימון יש דם. ענבים עם דם. נכון, אומרים, בוא תיקח, זה אדום דם. שם היה באמת אדום דם. ובאבנים אפילו, הכל הפך להיות לדם. ולמה? כי הם היו עושים הרבה דבר ראשון, הרגו אדם, נשמות של עם ישראל היו בתוך היור. הנשמות האלה גדלו, ומה שהילדים האלה היו יכולים להביא ילדים לעולם, בלי סוף, ביליארדים, נכון? כל זה עכשיו מתגמד לדם. כל זה, כל אדם, כמה דם יש בו? אותו דם היה ביאור של מצרים. ואז מה? היה דם בכל ארץ מצרים. מה זה בכל ארץ מצרים? אפילו מצרי. יורק, חוץ מכבודכם, היה יוצא דם. נכון, בודאי שהוא מגיע אליהם. ומה קרה? עם ישראל ניצל את זה. מה? נהיו עשירים ממכת דם. היום מוכרים להם מים, רוצה מים מינרליים, בקבוק מים מינרליים, זה כמו ויסקי. הרובה אומר לו, לא, זה הבקבוק הזה, מי עדן, הוא כחול, זה ויסקי כחול. זה עולה 2,000 שקל. הוא אין לו ברירה, 2,000 שקל. שלם זה. שם היית עומד מוכר בקבוקים, שישיות של מים בלי סוף. תחנת דלק הייתה סגורה, למה? הדלק היה גם דם. האוטו לא נוסע על דלק, על דם. אז מה היו מוכרים שישיות מים? אז היהודים היו מוכרים שישיות מים. טוב, הכל היה, בעצים ובאבנים. ועוד דבר. ואחר כך, והדגה אשר ביאור מתה. אפילו הדגים מתו. ואז מה, ויפן פרעה ויבוא אל ביתו ולא שט את ליבו. ברגע שזה נוגע לכבוד שלו, זה היאור, זה שלו, לא שט ליבו. היה שבוע שלם שלא שטו. לא שטו דם. והיה זה צמא, אתה יודע, במצרים חם, נכון? שם לא יורד גשם. שם חם מאוד, שם אין גשם. אם היה יורד גשם, היה יורד דם. הכל יבש. וחם שם זה תקופה של, של האביב עוד מעט, נכון? סוף החורף, דם. טוב, עבר שבוע ימים, אמר, הקדוש ברוך הוא אומר, וידבר אדוני אל משה, בוא אל פרעה, ואמרת אליו, כה אמר אדוני, שלח עמי ועבדוני, ואם אין אתה לשלח, אנכי נוגף את כל גבולך בצפרדעים. אז טוב, צפרדעים כתוב שם במדרש, ויש את זה גם למה, כי הצפרדעים, עם ישראל היה צריך להתפלל. במקום להתפלל, עבדו. אז אתה נכנס פעם, נכנסת לבית מדרש, תכנס לישיבת מיר, פה הכי קרוב. מה אתה שומע כל הזמן? מקרקרים. כמו שאתה עומד על איזה יאור, אתה שומע רק צפרדעים, קרקורים, אתה שומע מקרקרים, דברי תורה. נכנס בתי כנסת, שומע תפילות.
תפילות האלה היו חסרים לקדוש ברוך הוא. אומר, אתם ככה עשיתם לילדים שלי, שבתם תאכלו צפרדעים. תשמעו את הצעקות של הצפרדעים. וגם הצפרדעה אומרת שירה. והצפרדעים איפה? מה הגידול של צפרדעים? איפה הוא נולד הצפרדעה? אתה יודע איפה? במים. מה מנעתם מעם ישראל? חוכמה. עם ישראל זה לא עם של עבודה, כל היום חומר ולבנים. זה עם שעושה תורה, עם שלומד תורה. לכן מה תעשו אתם? תעשו אתם, תעבדו, תקבלו במים שלכם גידולי מים. צפרדע זה גידול מים. אתם יודעים, גם הדגים נחשב לגידולי מים. יש הלכה, שומע שמאי, שאם עלה דג גדול לחוף, דג ענק, וכל כולו מלא שומן, אתה יכול לקחת כלים, לעשות מקווה של כלים, לטבול את זה בעיניים של הדג. מטבילים בעינו של דג, כך כתוב. ספר פעם למדנו את זה, הגענו למשנה הזאת בשיעור, שאחד בשיעור שהוא בא מספרד. הוא דוקטור, הוא אומר, אני אספר לכם, אני באמת ראיתי מה זה מטבילים בעינו של דג. פעם פרסמו בעיר שלנו, שם במיליה, אני יודע איפה, שעלה איזה דג גדול לחוף, 15 מטר. 15 מטר אורך, אפילו יותר. ואומר, הגובה שלו היה משהו כמו 1.80 מטר, 2 מטר. משהו ענק, ויש זקן, מת מרוב זקנה, לא יודע בן כמה, היה בן 1,000, 2,000, תיק 2,000 הוא היה. הגיע לחוף, מת שמה, וזרקו אותו לחוף, הגנים, הוא עומד בחוף. הוא אומר, כל העיר באה לראות הדג. ופתאום אני רואה איזה כמה אנשים ככה באו, שמו סולם, עולים, יושבים לו על הראש ומכניסים דליים. שתי דליים, מכניסים לו לעין, מוצאים שומן. שאלת את המאז, אמרו לי, זה הדבר הכי בריא שיש. שומן של העין של הדג. נלך פה עכשיו לדייג, שמי, ונקח את הדג, נאסוף את העיניים של הדג. זה נגד העין הרע. אבל מה, זה השומן, זה בריא. אמרת להם, אתם רואים, זה כתוב במשנה. אם אחד יש לו כלים, ואין לו עכשיו איך להגיע למים, מתקח אותם בתוך העין של הדג, מטבילים בעינו של דג. זה, כי הדג נחשב בריאת המים. אותו דבר הצפרדע גם, נקרא בריאת המים. מה? לא, יש 40, א', הוא מחובר למים. ברגע שהוא נמצא קצת במים, הוא נחשב חלק מהים. מה? זה נקרא חיבור, כן, כן, זה חלק מהים, זה הדג, מטבילים בעינו של דג, ויכול להיות, בכל הדג יש 40 שיעה, יש בו יותר, דג של 15 מטר, יודע מה זה, זה, לא יודע, אולי הוא נשאר שם עוד, אנחנו נראה מה אפשר לעשות ממנו, יש דגים גדולים, צריך להיזהר מהם, הלאה. ספרדיה, כבוד הרב. מה? אני ראיתי את זה פעם, ראיתי את הגידור. איפה היית? קודם כל אכל את כל העצים, אחר כך כל העצים, אכלו, אכלו ובסדר שני עושו, אכלו, אכלו. אז כדור, מי אכל הכי קרה? מי אכל? הרבה? אחד מן הכי. עוד לא הגענו להרבה, חכה, זה בסוף הפרשה, עוד 10 דקות. טוב, המכה, אז אמרנו, לכן הגיע הצפרדעים. ועוד דבר. המצרים אמרו לישראל, תעשו לנו חומר ולבנים, תקוששו. לכן הגיע, תצברו טיט, הם היו צריכים לצבור ויצברו אותם חומרים חומרים, בתיבש הארץ. כנגד מה שהם צברו ולקטו וקוששו, אלה היו צריכים להיכנס. עד כדי כך הגיע הצפרדע, אתה שומע? כתוב שפרעה יושב על הכיסא, נכנס לו השם מרחם, לא נעים, ויוצא לו מהפה. צפרדעים. לכן בך, איפה התחיל הזה? התחיל בפרעו הצפרדעים, גם אצלו התחיל. הוא בך. כל מקום שכתוב בתורה, בך, כתוב רק בך. בפרעו כתוב, הוא בך. הוא בך, למה? כי הוא התחיל, ומאיפה הוא התחיל? לכן היה יוצא לו מהפה, הוא התחיל בפרח, בפרח, היה אומר, פיתת האנשים, אז לכן צריכים להיזהר אליהם מהתקשורת, שלא יצא להם צפרדעים מהפה. דבר ראשון, הם לוקים משזה מהפה. אז לכן נכנס לו בזה. למה כתוב בך בכף רי, לא? מה? כתוב בכף רי, לא? כן. הוא בך. מה זה? מה זה, מה זה? ותתחיל ממנו, אמרנו, דווקא בו. למה לא כתוב בכף סופית? מה זה בכף סופית? הוא בכה, הוא בך. יפה.
אז למה התחילה מכת צפרדעים דווקא בפרעה? בוא נראה. אז שם כתוב, למה גם התחיל בלשון הזה? בלשון שהוא בך. אמרנו שהוא בך, בכל מקום, יש לנו בך, בכל מקום בתורה. לפי שכל מכה, אז כן, אז זה כתוב שיש הרי מחלוקת, מה שאתה שואל, יש מחלוקת בין רבי עקיבא ושיא הגלילי, כמה היה כל מכה? 50 מכות, 5 מכות, לכן הוסיף לו תאה. זה היה הכל בכפולות של חומש, זה היה תוכנית חומש של המכות, אתם שומעים? לכן זה היה באה, ובך זה צריך להיות לא עם כף סופית אלא עם אה. למה? כי יש לו פה 5, זה חמסה, אבל לא חמסה של עין הרע, זה חמסה של סתירה. יש לו 5 אצבע אלוהים אי, המכה הראשונה הייתה באצבע קטנה, אבל כל מכה הייתה כפול 5. אז או 50, או 5, לכן זה היה יפה, שאלה יפה שאלת, והנה התשובה. טוב, עוד דבר, יש מחלוקת בגמרא, גמרא בסנהדרין דף ס"ז אומרת שמחלוקת בין רבי אליעזר, אלעזר, בין רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר, הגיע צפתה לצפרדע. הגיע צפרדע אחת גדולה, ואז באו המצרים, הרביצו לה, נתנו לה מכות, מכות, מה קרה פה? הוציאה מלא צפרדעים, שריץ הארץ צפרדעים. אמר לו רבי אלעזר בן עזריה לרבי עקיבא, עקיבא, מה לך אצל אגדה? מה אתה עכשיו מלמד אותנו דברי אגדה? אתה לא שייך לדרשנים של האגדה, קלח לך אצל נגעים ואוהלות. אתה שייך לדיני סדר טהרות, טומאה וטהרה, רבי עקיבא היה בטהרה, שלכם ישראל, לפני מי אתם מטהרים. אתה לך ללמד טהרות, פתח כל אלה טהרות, ואל תלמד אותנו עכשיו דברי אגדה. אלא מה? הייתה צפרדיה אחת, הגיעה, באו להרביץ לה, שרקה, שלחה להם אס-אמסים לכולם, כולם באו, קפצה את כל הצפרדיים בעולם, הגיעו למצרים. אתם מתחילים איתי, שלחה וואטסאפ, כל הצפרדיים עלו על מצרים. זה היה ארגון להבה, כן? הגיעו כולם במכה אחת על מצרים. מה המחלוקת בין רבי עקיבא לרב אלעזר בן עזריה? רבי עקיבא אומר, אדוני, הצפרדיה הגיעה ממקום של קדושה. למה? עם ישראל היה מצפצף בפה. עם ישראל היה משול לצפרדיה, שהוא כל היום מקרקר. מקרקר קיר, כן? כל הזמן מתפלל, כל הזמן בוכה. אפילו קם בחצות הלילה, תיקון חצות. כל הזמן בפה. אין כוחנו, אלא בפה. אז לכן, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן נפרוץ, מה רציתם אתם המצרים לעשות? להרוג יהודי. תתם מכה אחת, יצאו 6. 6 בקרס אחת. אתמול אחת מסכן, תלונן, וזה קשה לה, וזה, וזוג. קשה להם, עד שיש ילדים, לא רוצים ילדים. אמרתי להם, במצרים היה 6 בקרס אחת. הם זה 6 ו-60 שנה? מה קרה, השתגעתם? זה לא הולך ככה. אז הוא אומר, אז טוב, אז הצפרדעים נתנו להם מכה, יצאו מלא, זה כמו, זה רמז לעם ישראל. אומר לו, רבי אלעזר בן עזריה, לא, אני דורש את זה, לא על טהרה, שאתה רבי עקיבא, אתה צריך להיות טהור, אתה מדבר עכשיו על צפרדע דטהרה. אני אומר לך על הטומאה של מצרים. מצרים הייתה ארץ מלאה טומאה, מלאה עבודה זרה. וכאילו יש כוח לעבודה זרה, בוא תראה, יבוא איזו בריאה מגעילה, שהיא תלך על כל, על כל הקופה. תאסוף את כל מצרים. מה קרה? בא אחד, נתנו לה מכה. קרא לכולם, קיפצה את כל תומת מצרים ונתנה להם בראש. לא שמאחד יצא מלא, אלא אחד הביא את כולם. זה לא, עכשיו נגעים ועלות, זה תומה וטהרה. מצרים היא נחשבת נגעים. הנגע הראשון איפה היה? במצרים, והנהגה שהם את פרעה. זה כן. אז יפה. איך? הלבר שרה. עכשיו, מצרים מקבלת נגעים. אוהלו, תומת המת. בסוף גם היה להם תומת האוהל. אין בית אשר אין שם המת. אז זה יפה. אז במצרים בסוף הם לקו שכל בית יש שם המת. זה אוהלות. וכולם היה להם נגעים. ובעם ישראל במקום הנגע היה על הפתח דם. שהם עשו, וזה הציל אותם ממכת בכורות. לכן אומר לו, רבי אלעזר, לא, אני דורש את זה, רבי אלעזר, אני דורש את זה אחרת. ועוד דבר, הצפרדעים עשו קל וחומר בעצמם. סליחה, אני אומר הצפרדעים. חנניה, נהיה, מישאל ועזריה. אמרו, אנחנו פה לכבשן האש. מה הצפרדעים שלנו הצטוו? בכל זאת, קפצו לזה, אנחנו גם נקפוץ לאש.
השאלה היא, נשאלת, מה אתה אומר צפרדעים לא נצטבו? צפרדעים נצטבו. מי קרא לצפרדע? קדוש ברוך הוא, נכון? מה קדוש ברוך הוא אומר? הוא בא ובעמך, תנוריך ומשרתיך. יבואו בתוך התנור ובתוך העיסה. איך התנור? התנור חם, אין תנור קר. איזה, איזה. אז למה אתה אומר שהצפרדעים לא נצטבו? אתם מבינים את השאלה? איך הנניה משאל והזריה עושים קל וחומר מצפרדעים? מה הם שלא נצטבו? הם קפצו לאש, אנחנו שנצטבנו, אנחנו כדי שם שמיים, ולא נעשה עבודה זרה ונקפוץ לתוך האש. אבל צפרדעים כן נצטבו. לא יודע מה? נצטבו לתנור, בתנוריך, כתוב. מה? מה באו מעצמם? אבל נצטבו? יפה, או, הוא תירץ פה את התירוץ. זה, אז זה העולם ככה מתרץ. אומר, לא אמרו לצפלה, כל צפרדע נתנו לה כתובת. את תלכי לתנור, את תלכי לזה, את תלכי. תבואו למצרים, תעלו על מצרים, עליהום, למלחמה. כולם נכנסים לכל מקום, מפציצים את מצרים. עכשיו, להיכנס לתנור, צפרדע יכול להגיד לשני, אני רוצה להיכנס למיטה. אני בא לי להיכנס למקרר, לג'קוזי. למה לתנור? בכבוד, כנס אתה, תכנס אתה בכבוד. אף אחד לא קיבל את השני, נכנסו כולם לתנור, ובתנור היו הכי הרבה. וכתוב במדרש, דווקא אלה שנכנסו לתנור, יצאו חיים. ואלה... ישר, כן, יפה אמרת. לכן זה, עכשיו עוד דבר, זה היה סטייפלר שאל שאלה באמת, למה עיקו את הצפרדע, אתה מכה לפי רבי עקיבא, אתה רואה שיוצא הרבה צפרדעים, תעזוב! תפסיק להקות, מה, תמשיך להרביץ. אומר, זה הגוי. נכנס למלחמה, הוא לא יודע, מלחמה, הם מאבדים את השכל. הוא מרביץ ומרביץ, וחושב שהוא יהרוג, והוא מקבל עוד יותר. הוא ממשיך לראות, לראות, הוא יודע שהוא עושה רע לעצמו. אבל מה, מה אומר? כמו בעזה. כן, כמו בעזה. וזה בכלל, זה בכדי שהם ישמדו. ויש ברוך הוא עשה את זה בכוונה, להראות להם, אתם נלחמים, אבל אתם נלחמים נגדכם, נגד עצמכם. עכשיו עוד דבר. הצפרדעים היו גם כפרה על עבודה זרה, שמצרים הייתה מלאה בעבודה זרה. באו הצפרדעים ועשו קידוש השם. אומרים ש... עכשיו, עובד עבודה זרה, למה הוא עובד עבודה זרה? כי הוא רוצה את זה לצורכו. הוא אומר, אני אשתחווה ואני אקבל ככה. תמיד הגוי עושה חשבון מה יצא לי. הוא עובד עבודה, אני רוצה לקבל שכר. וזה, אנחנו צריכים לדעת גם, לפעמים לא לעשות מצוות, שיהיו חס ושלום, כן, עבודה זרה, השם ישמור, אסור לומר, אבל יש כאלה שעושים מצוות בשביל סגולה. לא בשביל שהקדוש ברוך הוא ציווה, ככה רמב״ם כותב. הוא שם מזוזה, הוא אומר שיהיה לי שמירה. הוא שם מזוזה בכיס, שיהיה לי שמירה. אבל לא שמירה לבית, תשים מזוזה כי כתוב בתורה. הוא עושה ברית כי הוא רוצה חפלה. לא, הקדוש ברוך הוא ציווה, אין מה לעשות. אתמול הייתי בברית, לפני השקיעה, זה בדיוק קיבל תשובות מהמועל שאפשר, עשיתי לשם, היה איזה מניין, או מניין וחצי, בדיוק, כי הקדוש ברוך הוא ציווה, וזה אחד, סיפרתי לכם, אחרי כמה בנות נולד לו בן, והוא עשה את הברית דווקא לפני השקיעה, כדי להספיק את היום השמיני. נכון שצריך להיות חפלה, וקבל הרבה מעטפות, אבל צריך לכוון, דבר ראשון, שאתה בא למצווה, תכוון לשם המצווה. זה, התרוג קנה ב-100 דולר, אבל לא בשביל להראות לאנשים, אלא בשביל, אנחנו דור של הרבה חיצוניות. וזה בשביל הפנימיות של המצווה, להיעדר במצווה, לחשוב על המצווה עצמה. ולכן, אנחנו צריכים, לכן באה הצפרדע ועשתה קידוש השם. עכשיו, חנניה, משאל ועזריה, מה עשו? הם עשו משהו שהוא הפוך. הרי, אם הם היו משתחווים לצלם, הם היו מכוונים לצלם? לא, זה גם חיצוניות. איך אמר שם אותו קיסר לילד? תתכופף, אני אזרוק את הטבעת ותרים את הטבעת מהרצפה ויחשבו שהשתחוות על הפסל, לצלם. אבל באמת, הוא לא מתכוון להשתחוות, בכל זאת אסור. למה? כי בעבודה זרה העיקרון עובד לא על עבודה באמת. כי האדם לא מאמין בעבודה זרה, אתה לא יכול לקוף אותו שתאמין. הוא לא מאמין, הוא בז לזה, אלא על חיצוניות. אנחנו בעבודה זרה עובדים על חיצוניות, לא לעשות עבודה זרה כדי... לא לחלל שם שמיים. כי ברגע שאתה עושה עבודה זרה, מה אנשים אומרים? שזה האלוה, חס ושלום. אז אכן אתה עושה דבר שהוא הפך מזה, אתה מוסר נפשך על קידוש השם. לכן בעבודה זרה, תדעו לכם, אנשים לא יודעים, אסור להיכנס לבית
לעיר שיש בה עבודה זרה אפילו, עיר אפילו כתוב, השם ירחם. ולמה שלא יגידו, רש"י כותב שהוא הולך לעשות עבודה זרה. אם הדרך מיוחדת לאותו העיר, מקום שיש בה רק צלמים. והרמב״ם אומר שלא קשור, אסור להיות בקרבת מקום שיש בה עבודה זרה. למה? כי זה משפיע. לכן התורה ציפתה אותנו לא לחזור למצרים. מצרים זה מקום תמה שהיה בה הרבה גילולים. וכתוב, הנה השם בא על אף קל ונאו אלי מצרים מפניו. מצרים תמיד הייתה סמל, המקור הראשון של עבודה זרה זה מצרים. לכן אנחנו צריכים להיזהר מאוד מארץ מצרים. לכן כתוב שאפילו אם יש איזה פרצוף, אחד שהלך ליד פרצוף שיש בו פסל, והגיע לשם, נהיה לו חור בכיס, שמע שם, נפל לו כל הכסף. הוא אסף, עשה סיבוב בבית הכנסת, עשה חופן של, כן, יודע מה, מטבעות התפזרו. אז אסור לו להתכופף ולהרים את הכסף הזה. למה? כי מה חושבים? שהוא משתחווה. אבל אם הוא הולך הפוך מעבודה זרה, ומרים כשהוא הפוך, הוא לא נראה כמשתחווה, מותר. צריך להיזהר, שלא יראה. אותו דבר הם היו עושים, הגויים הרשעים. במרכז העיר, בקיץ, שהפסל מוציא מהפה מים. פרצופות המגלחות מים. למה? שיבוא בן אדם וישים את הפה על הפה. יחשוב שיראה כמו שהוא מנשק לעבודה זרה. אז לא, לא ישים. אומרת הגמרא, אפילו מת, אפילו אם הוא הולך למות, לא ישתה. למה? מרית עין. מרית עין בעבודה זרה, אסור. כי אנחנו הצטווינו על קידוש השם. עכשיו, היה אחד... מי שנופל לו כסף בבית הכנסת, לא יראים? בבית הכנסת, כן. מה הקשר? מדברים עכשיו בעבודה זרה. וחוץ מזה, מי נופל לו כסף היום? המקסימום נופל לו הפלסטיק של הכרטיס אשראי. 10 אגורות הוא שובר בית הכנסת. לא, לא נופל היום לאף אחד כלום. היום אין כסף. עכשיו, על כל פנים, כתוב עוד דבר. אחד כן עשה, נראה בנביא, יש כתוב בנעמן שהיה שר צבא למלך ארם. והוא אומר לאלישע הנביא, אחרי שאלישע ריפא אותו מצערתו, שאמר לו, תטבול בירדן 7 פעמים, ואז מה הוא אומר לו? אתה ידעתי כי אין אלוהים, כי אם בישראל. הוא מודה לו שאין שום כוח בעולם, רק אצל עם ישראל יש שם השם. רק אצל עם ישראל. איפה המעיין הזה נמצא? מה? המעיין הזה? איזה מעיין? זה הירדן, הוא טבל בירדן 7 פעמים. עכשיו, זה נמצא, ירדן נמצא, זה שבר סורי אפריקני, זה נער אחד הארוכים. הכל פנים, אז מה, אומר, אז מה הוא אומר לו שם הנאמן, אחרי שהוא מודה לו שהקדוש ברוך הוא שולט על כל העולם, אומר לו, לדבר הזה יסלח השם לעבדך, ובוא אדוני השתחוות בית רימון, והוא נשען על ידי. זאת אומרת, המלך הולך להשתחוות בבית רימון, והוא לוקח את מי איתו? את צר הצבא. מי זה צר הצבא? נאמן. אז המלך משתחווה, והוא נשען על ידי, אז אני, הוא מתכופף, אני חייב להתכופף שהוא לא ייפול למלך. אז מה אני אעשה? ובדבר הזה יסלח השם לעבדך, אבל נביא לא אומר לו כלום, לך לשלום. עכשיו, מרית עין של עבודה זרה אמרנו, זה עבודה זרה. וגוי, מצווה על עבודה זרה, למה הנביא אומר לו לך לשלום? צריך להגיד לו, אדוני, אסור, אתה מודה כבר בקדוש ברוך הוא. אלא מה? גוי לא נצטווה על קידוש השם. הוא באמת לא מאמין בעבודה זרה, הוא רק עוזר לו להשתחוות. הוא עצמו לא משתחווה, הוא לא מאמין בזה. אבל הוא לא מצווה על קידוש השם. קידוש השם זה נאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל. לכן רק אצל עם ישראל יש את העניין הזה. לכן עם ישראל, אמרנו משולים את זה לפי רבי עקיבא, לצפרדעים. ולכן הם עשו חננה משאל ועזריה כל וחומר מצפרדעים של מסירות נפש. טוב, עוד דבר נסיים בסוף. כתוב... אז היה הכינים, באו הכינים, זה גם היה מידה כנגד מידה, שהם מילאו את כל, אמרו לעם ישראל לקושש תבן וקש, וגם כל האדמה של מצרים הייתה טמאה, הייתה מלאה גם גילולים, יש, לא נתנו להם להתרחץ כתוב, לא נתנו להם לטבול, לא נתנו להם להתאר במצרים, אז כל זה, ואדם שלא מתרחץ, השם ירחם, יש כינים, אומר, אתם תיקחו כינים, הרי זה הרוב, דבר, שכין, שמן, צריך לשפוך, איפה זה? ושכין גם היה, כתוב שהיה לקח, אומר המדרש, לקח רק חופן אחד. ובדרך כלל אדם שזורק כפר, כמה רדיוס הוא פוגע? מקסימום 3 מטר, 4 אמות, 2 אמות, מספיק. פה מה קרה?
היה לו כוח משיכה. השמיים מה כתוב. עלה שכין עד השמיים, עד כיסא הכבוד. ומי שהגיע לכיסא הכבוד התפזר על כל ארץ מצרים. ולא נתן להם להתקלח, אפילו לא בחמים ולא בקרים, כי השכין היה לך, הבעבועות. אי אפשר להתרחץ, לא בחמים ולא בקרים, ושום דבר לא עוזר. הולכים למשחה, הלכו לרופא אור, היה תור, הרופא גם לא נמצא. הוא גם יש לו שכין. אז כולם, זה אין מה לעשות, כל הארץ זה. עכשיו כמעט נכחדה מצרים, וקרה להם מה שקרה, בסוף מגיע ברד. ויש מתלקחת בתוך הברד, נראה בסוף הפרשה, והכל קיבל מכה, וחוץ, והפשטה והסעורה הנוקטה, כי הסעורה אביב והפשטה גבעול, יש בזה הרבה רמזים גם, חבל שלנו פה זמן, והחיטה והקוסמת לא נוקו, ואפילו תמה. וכל זה קרה להם, אמרנו, כל הדברים האלה היה מידה כנגד מידה, היה גם קולות, וכל מכה, שימו לב, נדאג בפסוקים, אבא קולות, ברקים, ברד, את כל הדברים המפחידים שבטבע היו מצויים באותו מכה. למה? כי הקדוש ברוך הוא, שהוא הכה את מצרים, דבר ראשון, הוא תיאר את ארץ מצרים. הוא הוציא משם את כל הניצוצות, את כל מה שהם שעבדו בעם ישראל. אדם עבד קשה במצרים, נפל לו זהה. זהה נפלה לאפוא על האדמה. הכל צריך לחזור. הכל צריך לשלם. אין דבר שלא משלמים. מצרים שילמו על הכל, ואז היה רווחה, ושמתי פדות, פדת כתיב, כן? שעם ישראל היה מצד אחד, והמצרים מצד אחר. אנחנו נלמד בפרשה הזאת, שקדוש ברוך הוא משלם שכר לרשעים. שכל אדם צריך לדעת, שאם יש לו איזה משהו שהוא חטא, הוא יכול לתקן. מספיק, וידוי חרטה דמעה. הוא מוריד דמעה אחת, אומר רבנו, שתראה את זה גם בחיטה. גם רבנו ארי, דימה אחת שהוא מוריד בימי השובבים, מוכר לו את כל העבירות. מוכר לה זה שלו, נמחה. ומתפילות שיש לו, ובקשות, וצדקה שהוא נותן בימים האלו, זה מחפר על הכל, ועושה הכל. נראה, הביאו פה נר לכבוד נשמת מגובל רבי יצחק כדורי, זכר צדיק לברכה. אני אספר לכם סיפור שלי היה איתו, לא נעים, הוא יספר סיפור אישי. אני... לפני שהוא נפטר בשנה האחרונה, אני קודם הייתי, זכיתי להיות אצלו הרבה. הוא בא גם לבר מצווה שלי, אני זוכר, והוא מאוד היה חבר של הסבא, זכר צדיק לברכה. את כל הספרים שיש בספרייה של הסבא, הוא היה קורך. רבי יצחק קורך, הוא היה קורך את הספרים. לא היה קורך, גם היה עובר עליהם. איפה שיש טעות, היה מגיע. אני יודע את כל הספרים בעל פה, איפה יש טעות ב... אז גם, אני יודע, בדף פלוני יש איזו טעות, היה עושה שם את ההגעה. אז זה מגיע וקורך. והיה שמח, נכון? שם היית זוכר אותו? כל היום צוחק. רבי יצחק, כשמו כן הוא. היה מתפלל פה ותכנס את מוסא יוף הרבה. היה פה בבוקר. אז זה, היה לנו איזה צער. הרעיון היה קשה מאוד. מאוד מאוד קשה. צער קשה מאוד. ואמר, בוא נלך לרב כדורי, נקבל ברכה. הלכנו אליו, אז אמרו לי, תבוא ב-10 בבוקר, זה, יש לו זמן של מוכין, הוא מקבל עכשיו אור גדול, הוא מדליק סיגריה. אפשר לדבר אותו, הוא צלול. אז אמרתי לה, בוא נלך ב-10 בבוקר, הלכנו בבוקר באמת, נכנסו אליו לחדר, אמרנו, תשמע, יש עכשיו צער גדול, כך וכך, והרב התפלל. אז הוא עושה מי שברך, מי שמכיר את המי שברך שלו, ואומר, אי רצון שתדלי בשלום, והכל יעבור בשלום. אז אני אומר לו, לא, אני לא מתפלל על הלידה, הרב, אנחנו מבקשים עכשיו על ההיריון, לא על הלידה. כך וכך קורה, וזה, אי אפשר לסבול את זה. אז הוא עושה אותו מי שברך. ואי רצון שתדלי בשלום, ותדאגי, זה יעבור בשלום. ואני רואה שהרב לא מבולו, הרב צלול, הוא שומע כל מילה והוא צלול. טוב, אז אני מרים ידיים, פתאום מתערב השמש, אתם זוכרים? צועק לו אבל הרב, הוא רצתה הרשעה וזה. אז הוא רואים את המקל שלו, הוא צעק עליו, ואף פעם לא ראיתי אותו. אני רואה אותו צוחק. אני אמרתי, ואני לא אוהב, ואני אגיד עוד פעם, ואני יודע מה שאני אומר. תלדי בשלום, והכל יהיה בסדר. ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום, ותלך. יוצא, ואז האישה אמרת לי, אתה רואה?
אבל בסדר, בוא נלך, הלכנו. עכשיו, הגענו לבית חולים, בדיוק הם עלו ימיה, זה מגיע, עכשיו מרוב ייאוש, אתם יודעים, היום יש כרטיס, הריון, משגעים את האנשים, מחתים אותם 300 פעם על הכרטיס, נכון? וכל יום בדיקה, ומשגעים אותם, ואנחנו מרוב, לא הלכה בכלל. אז טוב, אנחנו מגיעים לבית חולים, קרה משהו, רצתי לזה, ואיפה הכרטיס? אני אומר להם, זה שם בבית, הוא בבית, הוא ריק. איך יכול להיות? מהר מביאים, פתאום נראה, זה שלושה פרופסורים. ועוד אחד, רביעי. מה קרה לכם? איפה הכרטיס? אמרת להם, ראיתי ככה, אמרת להם, תשמעו, אני בדואי. אין לי כרטיס. זה המצב, אנחנו באנו ללדת פה, אתה עשה עין כרם. זה היה זה. אז אומרים, טוב, הם ראו, הם לא הסתכלו עליי, ראו, מוזר, מה יש לו זה? מכינים מהר, חדר ניתוח דחוף. אמרתי לי, מה חדר ניתוח? מה, אף פעם לא ידלנו בניתוח. הרמתי טלפון, אז היה מנכ"ל בית החולים, פרופסור מור יוסף. והכרנו אותו, הרמתי לו טלפון. אמרו לי, מה, תשמע, כך וכך, תן את הרופא. אמרו לי, תשמע, אני לא יודע, זה, יש לזה שנייה מיוחדת, זה קורה אחד למאות אלפים, ואי אפשר ללדת, רק בניתוח, אין מצב, זה רק שעושים ניתוח ויולדים. אבל תדע לך שכזה דבר, מחודש חמישי, שישי, מתאשפזים בבית חולים 24 שעות, לא יוצאים מבית חולים. למה? כי כשמגיע זמן הלידה, אם זה קורה באמצע הלילה בשינה, מאבדים דם, והתינוק והאישה הולכים לעולמם. בלי כאב, בלי כלום. וזה מה שקורה. ואתה באת בזמן, באת ביום, לא באת בלילה, והיה מקרים כבר. זאת אומרת, זה נדיר מאוד, אבל יש מקרים. וזה. וברוך השם עשו את הניתוח, עבר בשלום, פתאום אני תופס את הראש, אני אומר, רבי יצחק כדורי, מה אמר לי? שלוש פעמים וצעק עלינו, והרים את המקל גם. ואמר שהוא אומר שיהיה בשלום, והלידה תהיה בשלום. מי מסתכל על צער? העיקר שהלידה תהיה בשלום. זה מה שהוא אמר. בינתיים הוא נפטר כבר, זה היה בין עד הלידה נפטר. אז לכן פה הביא רבי שמעון נר, נר לכבוד רבי יצחק כדורי. מי אומר? בסדר, בכבוד. מזל טוב על התינוק. כן, זה היה כבר. ב-12 כבר. מי אמר לך? אולי איזה בת. טוב רבותיי, אני קודם כל רוצה להודיע לכם שבשם הרב עצמו, לפני שאני מקור תנר בעזרת השם לרב כדורי, בשם רבנו שיחיה הרב בן ציון מוצפי בן טובה, רבותיי, יש איזה קלה שהמצב שם ממש אין כלום. ככה התקשר הרב והודיע וביקש להודיע מישהו מהשיעור שממש המצב שם, הקלה הזו לא יודעת איך להיכנס לחופה, כי ממש אין כלום. אני מדבר איתכם ברצינות, סמלת קלה אני לא מדבר בכלל, מדבר דברים מינימליים, רק להעמיד את הערב הזה, אין להם פשוט כלום. לכן אנחנו נתחיל למכור נר לרב כדורי, ואני אומר, אני מבקש מהציבור הקדוש, כל אצבע, רבותיי, 50 שקל. אנחנו מתחילים למכור את הנר בעזרת השם, וכל אדם שירים אצבע, בעניין של הקלה אני מדבר, כל אחד שלא יצא מכאן בלי לתת 50 שקל לפרויקט הזה של הקלה הזו, הערב הזה אתם מכניסים קלה שבאמת צריכה כסף, בעזרת השם לחופה. נתחיל עם הנר, נר לרב יצחק כדורי, הנה הנר ראשון, 50 שקל הקלה, עוד 50 שקל חזק ברוך, עוד 50 שקל חזק ברוך, עוד 50 חזק ברוך, עוד 50, עוד 50, עוד 50, 50, 50, 50, יישר כוח, אתה 50 ראיתי, רבותיי, עוד 50, חזק ברוך. עוד 50, רק 50, אבל אני לא טוב. לא, תקח, רק 50. אל תראו את המדד, אחר כך נדבר. אני אוסיף לו את ה-10. הוא יוסיף, אבל אני אוסיף לך עוד 10. בסדר, 40 ועוד 10 הרב. רבותיי, אנחנו נראה עוד 50 כאן. אנחנו נראה בעזרת השם הרב יצחק כדורי, 260, עוד 50. 50 פעמיים? היום תשתי עצמו, פעמיים, חזק ברוך. רבותיי, ידידיה ויתרו והרב שמעון מג'אן, הם יאספו את הכספים בעזרת השם. אנחנו נראה 260, אה? מי שרוצה לכתוב את כרטיסי אשראי אפשר דרך הטלפון. כן, כרטיס אשראי 054 של ליטרו אלמאסי שיחיה 33-66-940, מספר פשוט 054-33-66-940, מי שרוצה או רוצה לתרום בכרטיס אשראי גם לטובת הקלה וגם לטובת הנר הזה.
אנחנו אומרים לרב יצחק כדורי בן תופעה אחת, זכותו תגן עליכם ועלינו אמן ואמן ואמן, 260. נה רבותיי, אתה הייתה עשו לרב כדורי, מי עוד? 700, איש התואר. מה אמר? 400, סליחה. אבל אנחנו 400, למען העזרת השם, מי רוצה להשתתף, לעזור נקדה שבאמת צריכה כל אגורה, לא 50 שקל, כל אגורה, בכסף הישן אפילו. עוד 50, חזק ברוך, עוד 50, חזק ברוך. אפשר שבוע הבא, כן, זה בסדר. גם לג'קים, גם תחומים וגם כרטיסי אשראי עשינו. בעזרת השם, חזק ברוך, עוד אישה זכתה. כשאישה תאסוף למעלה, תעבירו את זה או לידידיה, או לאיתרו, או לרב שמעון מג'אן. מי עוד רבותיי? אנחנו 400 שקל, נראה לי לרב יצחק כדורי. 400 שקל, אחד. 400 שקל, שתיים. רבותיי, לפני שאני סוגר, יש עוד כמה אצבעות לטובת העניין הזה של הקלה? כל אחד 50, עוד 50, ניסים תדגי, חזק ברוך. עוד 100 שקל, חזק ברוך. שניהם תחייב אותם, כל אחד 50, חזק ברוך. מוסי גם אתה, עוד 50 מוסי, חזק ברוך. מי הבא רבותיי? חבר'ה, אני רוצה לסיים, עוד 50 כאן, חזק ברוך. רגע, חזק ברוך. טוב, רבותיי, אנחנו... שיר קטן, טוב, יאללה, נשיר שיר לקלה. אה, וואו. אולי היא שומעת עכשיו לקלה, אז נשיר לשיר, יאללה. מה השיר שלך רוצים? מכיר אותם. אבל תעשו כפיים, בסדר? יאללה, כולם יחד איתי. מכיר אותם ברחוב. ובשופי, וכמה שאתם רוצים, השם ישלח לכם. רבותיי האחרונים, אני רוצה עוד כמה אצבעות. קדימה, רבותיי. עוד כמה אצבעות, עוד 50 שקל, חזק ברוך. מי עוד אחים יקרים? תזמור את הלרס. תזמור את הלרס, חזק ברוך. רבותיי, בעזרה... בלי נדר. בסדר, חזק ברוך. עוד 50 כאן, רבי אליהו, חזק ברוך. מי עוד רבותיי? חבר'ה, עוד שלושה אנשים, יאללה, אברהם יצחק ויעקב. מי עוד זוכה? עוד שתיים. חזק ברוך. מי עוד אחים יקרים? עוד כאן, ראיתי, זכה. מי עוד רבותיי? עוד אחד, זכה, חזק ברוך. מי עוד ירים את היד? חברים קדימה, את הכספים, מי שיכול, חזק ברוך. לידידיה, או לרב שמעון מג'אן, או לאיתרו. רבותיי, אני חוזר על המספר למי שרוצה להעביר בכרטיסי אשראי, 054-33-66-940. מספר פשוט, תוכלו לזכור את זה בראש, 054-33. 66-940, גם בכרטיס אשראי, יוכלו לזכות אתכם את הדבר הזה. לכל המאזינים? גם לטלפון. גם כן לטלפון הזה. כל אלה שעכשיו נמצאים איתנו בהאזנה, או בצפייה, יכולים גם כן להתקשר לטלפון הזה שהודעתי, וגם להעביר את זה בטלפון, 054-33-66-940. מה אומר? ויסקי עליו. ויסקי עליו, טוב. טוב. רבותיי, אנחנו 400 שקל לכבוד הרב יצחק כדורי, בעזרת השם, בזכות הצדיק והקדוש ברוך הוא שישלח כאן כן לעזור את העלה ולפורמורו ולבן עמתרת ראשם ולפואה שלמה, הרב יציר בן תורה, שיחזור לכאן מהר, ורב יחזקאל גם צריך לסדר שידור שעון מיוחד כאן, גם כשאמרו שנהנה ממנו גם מהר, בעזרת השם. השם ישמרכם לחייכם. רבותיי, מי זה 400 שקל של הרב יצחק כדורי? 400 שקל אחד. מה הוא עושה? 400 שקל 2 450 500 עליך ניסים 500 500 1 500 2
500 שקל, ניסים לעילום שם זכה, ניסים תן לי השם שלו לחיור, אני אעשה משבילך גם לקהל וגם לרבי ניסים לנהל. רבותיי, כזאת הענות, השקע בישראל, באמת. ישראל נתבעים ונותנים. וזה באמת, זה נקרא יציאת מצרים. לוקחים קלה ומוציאים אותה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי והבאתי. אני מכיר פה אישית הסיפור, יש פה באמת את כל הלשונות של הגאולה, פלוס והבאתי. הקדוש ברוך הוא יחזיר לכולכם. שבא כבר המצווה. רגע, לכולם, כל מי שנתן, וגם כל מי שרצה לתת, וגם לא היה לו. אז תודה לכם ש-50 שקל של יהודי במוסיוף, זה כמו 50,000 דולר של יהודי בברוקלין, נכון? לפחות. המצווה בשמיים היא יותר אפילו. אז גם פה מצווה בארץ ישראל, וגם מצווה שחשובה הרבה. אז מי שבא לרבותינו אמר מצווה את ביעקב, שאמרו נסבל את השם הטוב, ניסים טדגי. ניסים טדגי, שזכה בדקת נר, כבוד רבי יצחק אדומי, וחבר לא תדליק. ויצור של הרפואה שלמה, להבין מורי, להבין ניסים נרפנה לו. וכל המסעים שנתנו לו, גדול בורי, יפתח לכם את הצבוע הטוב, לברכת בנך, היום וזונה, בנחת, שלום ושלווה, רפואה, ואריכות ימים ושנים, אמן כן יהי רצון. אנחנו נוהגים שהרב מדליק את הנר ואני מדליק. לא, אני מדליק את הזה. זה הכסף של הנר. הרב יעביר לרב, בסדר? זה הכסף של הנר. הרב ידליק את הגפור ואני אדליק. אין לו נשמע, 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 אין לו נש